אוקיי, ברוכים הבאים, מקס, המצאי מדריכים, ווליום 1. אתה רואה אותי טוב? אתה רואה אותי טוב? כן. אוקיי, אנחנו נמצאים פה בבית ספר גליץ. הנה, מר גליץ. שלום. אנחנו עושים סדרה הראשונה של מקס המצאי מדריכים, לצלם את רז בחיפה. צילמת פעם את רז בחיפה? לא, עדיין לא. ומה דעתך? יהיה טוב. אוקיי, סבבה. מקס המצלם מדריכים, טייק 3. יאללה, אנחנו מצלמים. אנחנו בדרך, אנחנו בחדרה, סירחון, עוד 14 קילומטר. שם לו עננים מטורפים. עננים מטורפים, אנחנו מקווים שהם יישארו שם. הנה, האוטובוס מסתיר, ושימו לב, רואים את זה? פחות או יותר, כן. פחות או יותר. אנחנו רואים עם העדשות פולרייזר שלנו, כל העננים. יש בהחלט עתיד, יש את התווך. אבל זה בהחלט הרבה יותר מסתם שמש, שימו לב, אין צללים לך על הכביש. רואים פה שאין צללים על הכביש? כן, ראינו. אנחנו סך הכל באווירת חורף, ולקראת הקיץ, נראה לי שיש לנו די מזל בינתיים. פוס פוס פוס. למה אנחנו בהפסקה, מקס? כי א' כל הגענו מוקדם. כן. ובית... מה קרה? אבא של רז קצת התבלבל. ואיפה הוא? והוא... בקיסריה, לפי השמועות שהגיעו אלינו. הוא נסע עד קיסריה. היה ראש שם בחיפה, איפה שקבענו, אבל הדוגמאית שלנו בקיסריה. בינתיים העננים משחקים איתנו פינג פונג. שימו אותה? כן, יאללה. עכשיו כן. אוקיי. זה טק רביעי של מקס מצלם מדריכים. נפגשתי עם דוד ורד, מכונית ואביה. כן. אתה רואה אותי או אותם? לא, עכשיו אני רואה אותך. אני, שלום. עכשיו אני רואה אותם. עכשיו התברנו שהם יכולים להיות פה עד... שתיים וחצי. זאת אומרת שיש לנו בסך הכל שעתיים. זאת אומרת שאנחנו צריכים באמת, אנחנו נתבטל ואנחנו צריכים לעבוד מהר עם שיגרו אפילו בקפה. כן. אוקיי. הלוקיישן הראשון שבעצם הצלחנו להשיג זה הסוכת מצילים הזאת עכשיו. אוקיי, המצילים החוקים לנו כאלה בנם. יש אלוהים. למה? מה שאנחנו נעשה, אנחנו נכנס לסוכת מצילים. רז מתלבש מאחור, יש שם חדר. שנייה אחת. לא, יש שם חדר. כבר יש אצל הפרוטיות שם. אנחנו בינתיים נסדר שם את הלוקיישן, אוקיי? ונצלם שם. אתה, תשמע, זה די צפוף שם, אתה יכול להיכנס פנימה, אבל אולי בצילום תצא קצת שם בחוץ, לא יש שם יותר מדי צפוף. סבבה? אוקיי. שאלות? נשלם את הקפה ונלך? יאללה, זזנו. יאללה, לא היה לנו זמן. זהו, התחלתם לצלם. מצלם סבבה. אוקיי? יאללה. אוקיי, שלום, חלק רביעי במקס המצלם מדריכים. אנחנו בסוכת מציל, רואים את הסוכה? רואים, כן, אבל אותך פחות. אותי פחות, אז אתה יכול להתרחק קצת? הטשטוש, לא. אוקיי, מי שעוזר לנו זה? פה אור, טוב. דורי. מה השם? דורי, דורי. דורי, שהציל לנו פה את הלוקיישן של חבל על הזמן. נתן לנו להשתמש בסוכה שלו. ובאזור שלו. עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו מוצאים בעצם את רז. תגיד לי שלום. שלום ורז. לאורך הים פה, עם האופק, אוקיי? ואנחנו נשים עם מטריית ריכוך. אנחנו בעצם סיימו את הכל במטריה, אוקיי? אנחנו מקבלים בעצם פה רך ונעים, בגלל שמוגלים את הכחול פה אחורה. עכשיו מקס, המצלם מדריכים מצלם, עם הקנון המדהימה של כל 24-70, אין ספק, חדשה מרשימה. הוא ייקח קצת אחורה והתחיל לצלם מהזווית. איך למטה? לא, אתה רוצה משם? רוצה רק הים. אין בעיה. כבר לעמוד אפילו? לא טוב? אוקיי, מה? מסתדר? מסתכלים עכשיו. כן, מאוד. עבד? עבד? לא, תמיד תאורה שם. לא עבד? כן, זה חולה. עוד פיצ'ר. עוד סט יותר מה. זה הראש שלא רוצה להבין עצמו? אתה רוצה להבין עצמו, אה? תשמי, תשמי. תודה רבה. ועכשיו אנחנו, חזרנו לתקופה הקודמת, הנה הקטע החמוד. בסדר? ועושה את החור אתה... בסדר? קצת החור. אוקיי, אני רוצה את החור של צהריים. אוקיי, קצת, אני רוצה עוד דברים. כל הכל זה לפן. 460. כמו איך הוא כבר לתקופה של קודם? אם בא לך לעשות סיבובים, תעשי יום מיליון עדיין. תגיד לי אם זה שווה, שווה.
יפה מאוד. מה זו התקופה שקודם? מה זו לקודם, אני שישב פה? הצ'יפה שלנו בסוף יוצא איזה מקס, זה הרגע שלך, קדימה תן לו בראש, מקס טוב מאוד, מקס תראה למצלמה מה יוצא לך תצלם ותראה להם תראה למצלמה וואי, אתה תותח על איזה יופי, אה? חבל על הזמן, מקס מקס, אתה מצלם מדרכים תגדלתי את עומר אה? אם זה עובד, לא לתקן בסדר? יש לך זמן קצת? כמה זמן? עוד דקה עוד דקה? בסדר, מנחם, עוד דקה אתה יכול להניח את הסכין סיון מקס קצת אחורה אתה נפריע מקס שוב לא רוצה להם הראש, אתה זוכר? כן תמונות יכולות לצאת טוב רק בגלל שהדוגמנית יפה פיה. יפה פיה, נכון? נכון מאוד. חבל על הזמן, צודק. גם בזכותך, תודה רבה. על האירוע. כאילו אולי. אנחנו אוהבים את חיפה. מה, איפה אתם? אני רמת גן, אימי נהריה, הוא מתערבים. אז מה אתם עושים פה דווקא? אני מלמד פה, צילום. אה, איפה? פה יש לנו קורס. נורא, תראים את זה. זה מאוד. איך זה עושה, תראה לי? מקס, אתה תלמיד? הוא היה תלמיד, הוא תמיד הצטיין, הוא תלמיד תראה איזה יופי, תודה רבה יאללה, בכיף הפסקה אחרי הלוקיישן הראשון מקס, הולך להראות תוצאות לרז רז, מה רז אומרת? אנחנו מקליטים אותך מה את אומרת? צריך להגיד וואו, זה מדהים זה שמן שמן? איפה שמן? אני לא רואה אותי זה פני אליי? פני אליי, חורה, אוקיי שמן, איפה את רואה פה שמן? את נראית חורה על הזמן פה, לא? את אוהבת? תגידי לנו, את שמנה פה? כן איפה? נו באמת זה בטן, קוראים לזה בטן? אנחנו צריכים את זה בשביל עיכול? בלי זה את לא יכולה להקל, אוקיי? וואו, זמן. טוב, תשמע, מקס, אתה כישרון, אין מה להגיד.